מתכבד להגיש לך את מדד הדמוקרטיה הישראלית לשנת 2015. המגמות עליהם הדוח מצביע מדירות שינה מעיני כולנו. דוח מדד הדמוקרטיה משמח בעצם קיומו, עצם קיומם של גופי ביקורת כחלק ממוסדות המדינה, כבית המשפט העליון, כמבקר המדינה, ביקורת שהיא בזמן אמת, וכיוזמות ציבוריות שהם המכון הישראלי לדמוקרטיה ומכונים אחרים, שהם הבסיס שמאפשרים את קיומה של מערכת היחסים בין האזרחים למדינה. מכובדיי היקרים, בימים הללו, הימים של פילוג ומחלוקת, חשוב שנזכור כי דמוקרטיה תקינה היא כזו שמלטשת ומשחיזה את דרכה בדרך של שקלא וטריא. דרך של שיתוף פעולה ושל הידברות, גם כאשר ההידברות קשה, וסיגלנו לעצמנו איזושהי תכונה שבה ההידברות היא לא הידברות, אלא אמירה לצד האחר מבלי לשמוע אותו. אבל גם בימים הקשים האלה אסור לנו לשכוח שהמלחמה על הבית עוברת גם דרך המאבק על היכולת של כולנו לחיות יחד, להמשיך ולהתווכח, להמשיך ולהגן על קשת האמונות והדעות שאנחנו מפולגים בה לא מעט. בל נטעה. חוסנה של החברה הישראלית וקיומה של הדמוקרטיה הישראלית אינם חוק טבע. אל לנו להיות זכוכים ולחשוב כי לעולם חוסן, וכי בנאום אחד כזה או אחר אנחנו יכולים לרחוץ בניקיון כפינו. עלינו להמשיך ולעמול מדי יום ומדי שעה על קיומה של דמוקרטיה אמיתית בישראל, לא רק במובן הפורמלי, אלא במובנה המהותי, הערכי, היומיומי. כאשר אנחנו רואים, למשל, וזה רק כדוגמה, שמערכת הצהלית, ההתייחסות והאמון של הציבור כלפיה, היא באמת בפסגות שראויות לציון, לציון, וטוב שכך, אנחנו מבינים גם את הדרישה האולטימטיבית שבאה לידי חקיקה בחוק הצינון, לבוא ולמנוע מאותם אנשים שהם מאוד פופולריים. האם הוא לא דבר שיכול להרחיק מהדמוקרטיה הישראלית, לאפשר להכיל בתוכה ולאפשר להם לבוא ולהתמודד על אותם דברים שאנחנו כל כך מודאגים מהם? פעמים רבות מדברים בעיתונות ומדברים בכנסת, ואומרים זאת אנשי ציבור, שיש משבר מנהיגות כזה או אחר. משבר מנהיגות, אם לא נותנים אפשרות למנהיגים פוטנציאליים לבוא להתמודד, הוא דבר שנדמה לי ראוי שהמכון לדמוקרטיה ייתן דעתו עליו. מדד הדמוקרטיה הישראלית לשנת 2015 הוא בעל חשיבות רבה. אנחנו מזהים עלייה חדה במתח שבין יהודים לערבים ביחס לשנה שעברה. 67% מהציבור חושבים שמדובר במתח החזק ביותר שמפלג את החברה הישראלית. וחשוב לציין שהנתון הזה מתייחס לתקופה שלפני גל הטרור הנוכחי. כך שהכתובת במובן של החרפת יחסי יהודים וערבים בישראל הייתה על הקיר. חשוב לזכור, בייחוד בתקופה קשה ואלימה, שהדמוקרטיה היא מקור מרכזי לחוסן ולעוצמה של החברה הישראלית. שמירה על הערכים הדמוקרטיים לאורך זמן תבטיח את הביטחון. בוקר טוב, אדוני הנשיא. בוקר טוב.